המוח. כתבה ריקי זקן. בתוך הראש שלי יש מוח, ואצלי במוח מאוד שמח. במוח שלי אני שומר זיכרונות. המוח עוזר לי להפעיל תנועות. להתעורר וגם לישון, לפקוח עיניים ולעצום. בתוך הראש שלי יש מוח, ואצלי במוח מאוד שמח. המוח מורכב משלושה חלקים. מוח גדול, מוח קטן וגזע המוח. גזע המוח מחובר לחוט שדרה אשר בגבי. ובזאת מוחי מחובר לכל גופי. לאיבריי הפנימיים ולאיברים החיצוניים, לאיבריי הגלויים ולאלו אשר בתוכי חבויים. בתוך הראש שלי יש מוח, ואצלי במוח מאוד שמח. המוח עוזר לקבל החלטות. המוח עוזר להבין ולזכור. המוח שומר בשבילי את הכל. תנועות, חיוכים, מילים, פרצופים חדשים. יש מוח בתוך הראש שלי.